מדי שנה לקראת יום הכיפורים פועלים ארגוני זכויות בעלי החיים למניעת השימוש בתרנגולים במסגרת מנהג הכפרות. ארגון אנונימוס מפיץ בימים אלו קרוז המיועד לקהל הדתי, הקורא שלא להשתמש בתרנגולים במסגרת המנהג, אלא בחלופה של פדיון כפרות המהווה תרומה כספית. ניתן להדפיס את הקרוז מאתר אנונימוס, לחלק ולתלות בלוחות מודעות באזור בתי הכנסת במקום מגורכם.